ימרים, שפרם של בינונים. ליקוטי ימרים, שפרם של בינונים. שלום וברכה, אנחנו לומדים היום את קטע התניא השייך לכ' ג' בתשרי. אנחנו נמצאים באיגרת כ' ג' מאיגרות הקודש. אנחנו מתחילים מעמוד 272 על כן אהוביי. בתחילת האיגרת, בשני השיעורים הקודמים, בעל התניא המחיש והסביר איזה גודל זכות זה ללמוד תורה בעשרה אנשים. שבתוך עשרה השכינה, שהיא אור מקיף, שורה בתוכם, אמנם היא לא יכולה להישאר שם, אבל הבזק ממנה כן מגיע. אפילו ליחיד שעוסק בתורה, אבל כשיש עשרה ולומדים תורה, זה שיא השיאים. וכמה חבל אם עשרה יהודים יושבים, ובמקום ללמוד תורה, מתעסקים בשטויות. ועל זה הוא רוצה לומר, על כן אהוביי אחי ורעי, אל נא תראו הרע הגדולה הזאת, ותנו כבוד להשם אלוהיכם בטרם יחשך. כלומר, פה הוא עושה משחק מילים, בטרם יחשך, הכוונה, בטרם יחשך בפסוק זה לפני שיהיה הסוף, אבל פה זה בטרם יחשך, דהיינו בין מנחה למעריב, כל ימות החול ללמוד בעשרה פנימיות התורה. זאת אומרת, תלמדו בהפסקה של בין מנחה לערבית, פנימיות התורה. עכשיו, לא כולם יכולים ללמוד פנימיות התורה. פנימיות התורה זה סודות התורה, זה יחידי סגולה, הוא מדבר בלבטים. אז הוא מתכוון שהיא אגדה שבספר עין יעקב. הספר עין יעקב לקח את כל האגדות של הש"ס, וכינס אותם בספר ששמו עין יעקב, ובעלי בתים שקשה להם ללמוד סוגיות פלפול, לומדים עין יעקב, ובזה הם מקיפים את כל האגדות של הש"ס. והאגדות של הש"ס, אומר פה בעל התניא, זה לא סתם אגדות, זה לא סיפורי אגדות, סיפורי סבתא, אלא זה רמזים בתוך האגדות מקופלות, הרבה כוונות וסודות של עולם הקבלה. שרוב סודות התורה גנוזים בה הוא מחפר את אמנותיו של אדם. כשאדם לומד את הפנימיות התורה או את האגדות שמכילות את פנימיות התורה, אז זה מחפר על אמנותיו, כמבואר בכתבי האריזל והנגלות, עכשיו הנגלות שבה, כלומר הפשט של עין יעקב, הפשט של האגדות, הן דרכי השם שילך בהם האדם וישית עיצות בנפשו במילי דשמיא ובמילי דאלמא. זאת אומרת, זה סיפורי הדרכה, סיפורי מוסר, סיפורי לקח. וכידוע לכל חכמי לב, גם ללמוד מעט בשולחן ערוך אור החיים הלכות הצריכות לכל אדם. זאת אומרת, יש גם את העניין החשוב ללמוד הלכות לדעת את ההתנהגות, לדעת איך לחיות, איך להתנהג. ועל זה אמרו רז"ל, כל השונה הלכות בכל יום מובטח לו שהוא בן עולם הבא. אז אומר, למה מתכוון חז"ל בשונה הלכות? שאין הלכות ברורות ופסוקות הלכה למעשה. כמבואר בפירוש רש"י שם, שהוא מרש"י מסביר, שמתכוונים להלכות לא לפלפולים, אלא הלכות ברורות, המסקנה הלכתית בלי השקלא וטריא. ובשבת קודש בעלות המנחה, בשבת במנחה בוודאי חשוב לעסוק בהלכה, והוא מכוון שיעסקו בהלכות שבת, כי הלכת הרבתא לשבתא. יש המון הלכות לשבת, ובקל יכול האדם להיכשל בה. יש הרבה דברים מורכבים בהלכות שבת, שאם אתה לא לומד אותם, אתה יכול להיכשל.
אפילו באיסור קראת וסקילה מחסון ידיעה בשגיגת תלמוד, אז תגיד, אבל לא למדתי, לא ידעתי, אז שגיגת התלמוד, אולי זדון. מה פירוש שאם אדם לא יכול, לא, אם אתה יודע את ההלכה, והוא עושה, לא נוהג לפי ההלכה, זה בוודאי זדון. אבל הוא אומר, יכול להגיד, לא למדתי. אז הוא אומר, לא, לא למדתי, זה כמו זדון, כי למה לא למדת? שגיגת תלמוד עולה זדון חביבים בחלילה, ואין צריך לומר ביסורי דברי סופרים שרבו כמו רבו למעלה, ובפרט, זאת אומרת, איסורים דהורה הייתה פחות או יותר איכשהו אנשים עוד יודעים, אבל איסורי דרבונון, יש הרבה פרטים, אם לא תלמד לא תדע. שרבו כמו רבו למעלה ובפרט ביסורי מוקצה דשכיחי טובה בחמורים, ועכשיו אומר, תגיד, טוב, אז זה דרבנן, לא נורא, אין דבר כזה. דברי חמורים, דברי סופרים יותר מדברי תורה, כמו שאמרו רזל, שכל העובר על דברי חכמים אפילו ביסור קל של דבריהם, כמו האוכל קודם תפילת ערבית וכהגבנה, חייב מיטה כי עובר על חמורות שבתורה. בכל יחיד על יפרוש עצמו מן הציבור, אפילו ללמוד דבר אחר, עניין אחר. זאת אומרת, תגיד, בסדר, אני גם לומד בין מנחה לערבית, אבל יש לי תוכנית פרטית. לא, כולם יושבים ליד שולחן, הרב או התלמיד חכם המקומי אומר דברי תורה, אז תצטרף לציבור. כי אם בדבר שהציבור עוסקים, עסוקים בו, ואין צריך לומר שלא יצא החוצה, אם לא יהיה עשרה מבלעדו, אפילו שיש לו איזה צורך, אבל אם הוא יוצא, הוא משאיר, הוא עשירי, אם משאיר תשעה, אז הוא מפרק את כל העניין של עשרה שיושבים ועוסקים בתורה, ועליו אני קורא הפסוק ועזבי השם יכלוך, אז בחליל. כמו שאמרו רזל, על כל דבר שבקדושה, שאסור לעזוב את זה. כי אין קדושה כקדושה, ועוד יהיה, קל מחומר על לימוד תורה, כי אין קדושה כקדושת התורה, דאורייתא וקודשא מיכו כול אחת. מכיוון שהתורה זה הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא זה התורה, זה דבר אחד, אז חס וחלילה לעזוב את התורה. וכל הפורש מן הציבור, אינו זוכה לראות בנחמת הציבור, ככה כתוב. וכל הפורש מן הציבור, ושומע לי, ישכון בטח, ובימיו ובימינו תיבשה יהודה וירושלים, תשכון לבטח, אמן כן, יהי רצון. אשריכם, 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 תלמידי חכמים, שדברי תורה חביבים, עליכם.